להיות שלי, הם כולם שלי, אני לא צריכה שתגידו לי. עבדנו על השירים של העונה השנייה עם דניאל סלומון, שהוא מדהים, ויש פה שירים מרגשים וכיפים וקליטים וקצביים והכל ביחד. וזה מדהים שהסדרה הזאת משלבת גם את המוזיקה, גם את הריקוד, גם את המשחק, שזה משהו שקצת אין היום בארץ, ממש מבקשים אותם גם בהופעות, וזה נהיה כבר היסטריה. בעונה שנייה גם לילי ושחר נמצאים, קוראים להם משהו אירוני. ופתאום אני מוצאת עצמי מתוזזת בין במות, בין נועה לליבי. פתאום שתי עניות מפורסמות, וזה מדהים. שתיאת שזו סדרה שאפשר לשלב בה גם את המוזיקה, שזה בסופו של דבר הדבר שהכי קרוב אליי. אני, האמת, לא ידעתי שזה הולך לקרות, כאילו, ודווקא מאוד שמחתי. ואני מודה שאני גם מכוון לשם בעצמי, כאילו, מבחינה מוזיקלית וזה, אני מתעסק בזה. אז זה כיף, זה ככה שבלית ברירה אתה צריך לעשות את זה בעבודה, וזה ככה מראה לי כמה אני אוהב את זה. לאן שלא אלך היום, אני כבר לא ילדה. זו פעם ראשונה שאני באמת מקליטה שיר, כאילו, מלא. וזה ממש כיף, הפתעתי את עצמי גם, אני חושבת, כאילו, יצא הרבה יותר טוב ממה שאני חשבתי, כי אני מאוד ביקורתית לעצמי. ולא ידעתי איך יצא. גם במקרה חודש לפני האודישנים לסדרה, התחלתי ללמוד פיתוח קול. כשחקן זה כלי לדעת לשיר, הנה, תפקיד כזה. הייתה תגובה מצחיקה ביוטיוב על הקליפ שלי, שמישהו אמר, זה נועה, נועה הקליטה את השיר הזה, ועשו עריכה של אפקטים שזה יהיה בקול של גאיה. אולי יותר פשוט לחשוב שאני באמת הקלטתי את השיר, אבל הרבה מאוד כאילו אהבו, והרבה שלחו לי שממש אהבו את איך שאני שרה, אז אני ממש, ממש שמחה שיצא ככה טוב. אני בוחרת